שימו לב לתיעוד הזה. לפני שנשדר את התמונות, נאמר שהן תמונות לא פשוטות לצפייה. זה קרה בשבוע שעבר ברמת גן. אילן בן ה-65 רכב על האופנוע שלו בדרך לעבודה. הוא החל לחוש ברע וקיבל דום לב באמצע הנסיעה. למרבה מזלו, פרמדיק של מד"א היה קרוב למקום, והוא ביצע בו החייאה באמצע הרחוב באמצעות דפיברילטור. אחרי הרבה מאוד מאמצים והרבה מאוד החייאות, הוא הצליח להחזיר אותו לחיים, והנה מה שקרה שם. בהכרה כשאת קוראת לו, הוא עונה. אדוני, אתה בסדר? אני מאמבולנס. לא, האופנוע ליד שלו. הבנתי להזיז רק את האופנוע. להזיז את האופנוע מהרגל שלו ומהיד, היא אומרת. יש דימומים, יש חבלות? לא, לא. אתם קוראים לו, הוא לא עונה לכם? לא. יש ריר בין הצוואר לכתף, אני צריכה שתזוותי אותו חזק בשני הצדדים. בסדר, אני רוצה לראות אם הוא מגיב לכם. הוא לא מגיב, בסדר. הוא לא מגיב? למה הוא הגיע? אדוני, הוא לא נוסע. הוא לא תחייה. הוא לא תחייה, קדימה. בוא, בוא. הנה, הגיע נציג. הוא מתחיל החייאה. מוקד, שר הכרה. אני מתחיל החייאה. כנראה החליק, אבל כנראה כתוצאה מאירוע לבבי. בוקר טוב לאילן מקמל ומשה הורוביץ, הפרמדיק שהציל את חייו. שלום. בוקר טוב. נסלי, בוקר טוב. אז אילן, ראינו עכשיו את התמונות הדרמטיות של ההחייאה שלך. קודם כל, איך אתה מרגיש? מה שלומך היום? בסדר, ברוך השם, מרגיש טוב. יופי. מטופל, עושה פיזיותרפיה. מתקדם, לאט לאט. כל הכבוד. אז תחזיר אותנו רגע לאותו יום. מה בעצם קרה לך שם, לפחות מה שאתה זוכר? מה שאני זוכר זה שהגעתי לרחוב מסוים שנקרא סוקולו ברמת גן, ובאיזשהו שלב, זהו, נגמר הזיכרון. כנראה נפלתי, איבוד הכרה. זאת אומרת, אתה לא זוכר... ואין דופק ואין כלום. אתה לא זוכר שום דבר מהאירוע עצמו? לא זוכר שום דבר מהאירוע. רק אחרי שראיתי את הצילומים, הבנתי מה קרה לי. אז בוא נשאל את משה. משה, אתה הוזעקת לשם לזירה, היית בקרבת מקום, מה אתה רואה אז בעצם? אז אני מבחינתי הסיפור, כשאני מסתכל בדיעבד, הוא מתחיל עוד לפני. כן. ובאותו יום הבן שלי לא הרגיש טוב, היינו אצל הרופא, חזרתי איתו אחרי זה לבית, והתלבטתי אם להמשיך לעבודה או לעבוד מהבית, וקיבלתי החלטה, מהלב שלי ככה, לא יודע, באותו זמן למה זה קרה, אבל החלטתי ללכת לעבודה. ונסעתי עם הבימבולן שלי. שתי רחובות ליד המקרה, אני מקבל דרך מוקד הכוננים ומהאפליקציה של מד"א קריאה לתאונת דרכים קשה. אני מגיע למקום תוך פחות בערך דקה, פלוס מינוס, ואני מזהה שלא מדובר במקרה של תאונת דרכים, אלא מקרה אחר. אני ניגש לאילן, אני רואה אותו שוכב עם הפנים לכיוון הרצפה, לכיוון האספלט. אני הופך אותו, מבין שהוא מחוסר הכרה, בודק דופק. הוא ללא דופק ואני ישר מנחה להתחיל פעולות החייאה. ואני רץ להביא את הציוד שברשותי. ממש כמה רגעים אחר כך כבר קיבל את המכת חשמל. כאשר בהמשך מצטרפים אלינו גם הצוות טיפול נמרץ עם הפרמדיקים, עם החייאה מתקדמת יותר, תוך מתן תרופות. אילן, תספר לנו, אתה מתעורר בבית החולים, פתאום מבין את גודל האירוע, מה אתה מבין בעצם שקרה? אתה מבין שהייתה בסיטואציה של בין חיים ומוות? התעוררתי אחר 3 ימים של מורדם מונשם בבית חולים, ורק אז הבנתי איפה הייתי ומה עשו לי. מעבר לזה, אני לא זוכר שום דבר. כלום. ומתי אתה פוגש בפעם הראשונה את משה, בעצם האיש שהציל את חייך, נלחם על חייך? כמעט אחרי חודש פגשתי את משה. זה לא משה, זה משיח, זה מלאך. זה לא משה. אפשר לקרוא לו שליח. תשמע, הוא באמת הציל לך את החיים. נלחם עליך. הוא החזיר לי את החיים, כן, כן. מה אומרים לאחד כזה? לא יודעת, מנסים להגיד תודה, לא יודעת איך, זו תודה גדולה. תודה, זה מספיק להגיד תודה. אני אמרתי לאילן שאנחנו רק השליחים, זה הסיפוק שלנו. ולראות את אילן ככה עומד על הרגליים אחרי כזה אירוע, זה לא דבר מובן מאליו. כל השרשרת, גם שהייתי צמוד לאזור שפו שהוא התמוטט, גם ההגעה המהירה, המכת חשמל, זה בעצם מה שהציל לו את החיים. הזמן הזה הוא שהוא, ממתי שהוא התמוטט, הוא מאוד מאוד קריטי עד לזה שהוא קיבל את המכת חשמל הראשונה, וככה כל שאר התהליך.
אילן, ספר לנו קצת, בטח המשפחה מאוד מרוגשת סביב האירוע הזה, וזה גם לא קל לראות אותך סתרו ככה על הארץ. המשפחה הייתה בהלם, אשתי הייתה בהלם, שהתקשרו אליה כשלבוא לבית החולים, היא לא הבינה במה מדובר, הייתה בלחץ, כל המשפחה הייתה בלחץ, עד שהם הגיעו, כנראה התאוששתי, הספקתי להתאושש, ואחרי שסיפרו להם מה קרה, כולם היו בהלם, אבל ברוך השם, חזרתי. באמת העיקר הבריאות ושהכל העיקר בסדר. העיקר הבריאות, בדיוק. וזכות משה. לפני סיום, אתה רוצה להגיד משהו למשה? לפני שאנחנו ככה אומרים ביי-ביי? אמרתי לו כבר את הכל, אמרתי לו כל כך הרבה תודה וחיבוק ולנשק אותו ולאהוב אותו ולזכור אותו כל החיים. יופי. משה, כל הכבוד, הצלת חיים זה דבר קדוש, והתושייה והמקצועיות, ואילן, רק בריאות. ותודה רבה לשניכם שהייתם איתנו. תודה רבה, יום טוב.